אהלן, תודה רבה שהצטרפתם לעוד סרטון בסדרת 100 הסרטים הטובים ביותר בהיסטוריה שלי. וכמו שקורה הרבה, בדיוק כשחשבתי שאני יוצא החוצה, הם משכו אותי בחזרה פנימה. תודה רבה שהצטרפתם אליי לעוד סרטון בסדרת 100 הסרטים הטובים ביותר בהיסטוריה שלי. היום אנחנו במקום מספר 12. אנחנו עוד רגע סוגרים את הרשימה השנייה ונכנסים אל הטופ 10. וזה מטורף וזה מרגש וזה הכל בזכותכם ובזכותכן. ולמי שלא יודע או יודעת את חוקי הפורמט שנמצאים אגב גם ממש כאן למעלה, לפעמים אני מרמה. ומה זה אומר שאני מרמה? לפעמים אני לוקח סרטים שאין ביניהם שום קשר, בדרך כלל של אותו במאי או במאית, סרטים שאין ביניהם שום קשר ומחליט שיש ביניהם קשר. עשיתי את זה עם שני סרטים של הבמאית קאת'רין ביגלו, ועשיתי את זה עם שני סרטים של אלפרד היצ'קוק, ואני עושה את זה מדי פעם עם טרילוגיות. ואני אתן לכם עוד רמז, בטופ 10 יש עוד רמאות גדולה מאוד של שני סרטים שהם לא חלק מטרילוגיה, ועם זאת שניהם חולקים את אותו מקום. אבל לפני שנגיע לסרט ההוא, אנחנו מדברים היום על מקום מספר 12, ומי שראה את הפתיח של הפרק הזה כמובן יודע על איזו טרילוגיה אני מדבר. ובינינו, איך יכולתי לבחור רק אחד מתוך הטרילוגיה המושלמת שנקראת הסנדק? חברים וחברות, הסנדק, יצירת המופת המונומנטלית העצומה של הבמאי פרנסיס פורד קופולה. יש לי את זה אגב פה בבלו-ריי, יש את זה גם מאחורה ב-DVD מתורגם. אני מחזיק את זה בשתי גרסאות, ולו רק בגלל התרגום, כי יבוא רגע והבן שלי, ואולי גם הבת שלי מתישהו, יגידו לי, אבא, מה זה הסנדק? וזה יהיה הרגע שבו אני אגיד להם, או, כמה אני שמח ששאלתם, בואו שבו. הם כנראה ינטרו לי טינה על זה לנצח, וזה ממש בסדר מבחינתי, כי אי אפשר להיות בן אדם שאוהב סרטים ואוהב קולנוע מבלי לחוות את הסנדק. כן, את כל השלישייה. נכון שהסרט השלישי הוא הכי פחות טוב, אבל תראו לי טרילוגיה שבה זה לא ככה. בדרך כלל בטרילוגיות הסרט השני הוא הסרט הכי טוב, הכי גדול, הכי עמוק. זה רק הגיוני, כי הראשון מניח את הקרקע לדברים שהטרילוגיה תעסוק בהם, לתמות, ובטרילוגיות הטובות ביותר, כשעושים את הסרט הראשון, לא יודעים שזה הולך להיות טרילוגיה. כי מי יודע? מי יודע אם הסרט יצליח או לא? ואז אחרי שהראשון מצליח כל כך, בדרך כלל התסריטאי והבמאי מבינים שיש להם פה טרילוגיה, ואז בדרך כלל השני והשלישי נכתבים ביחד. אז השני לוקח את כל מה שהראשון נניח ומתחיל להיכנס פנימה ולרוחב, זאת אומרת גם הרוחב וגם פנימה, ולחפור החוצה ולהתחיל לדבר על כל הדברים שהראשון לפעמים רק רמז עליהם. ובדרך כלל מה שקורה זה שכל הנשק, כל התחמושת הולכת על הסרט השני, ואז איכשהו צריך לסגור את כל הקצוות העלילתיים שנוצרו במהלך השניים הראשונים, וזה קורה בשלישי. אבל כל הדברים החשובים בדרך כלל נאמרים בסרט השני. אני בודק איתכם, אולי אתם יודעים להגיד לי איפה אני טועה, לפעמים זה לא ככה בטרילוגיות, אולי. ולא, שר הטבעות לא נחשב בפעם המיליון, חברים וחברות, שר הטבעות הוא לא טרילוגיה קולנועית כמו שאנחנו מכירים, מכיוון ששר הטבעות נכתבו וצולמו והופקו כסרט אחד שפשוט חולק לשלושה חלקים, בדיוק כמו הספרים שהם יצירה אחת שמחולקת לשלושה חלקים. אז כל התזה שלי על איך עובדת טרילוגיה קולנועית לא תופסת על שר הטבעות, ולכן שר הטבעות לעולם לא יחשב כטרילוגיה הטובה ביותר בהיסטוריה של הקולנוע, ובטח שלא הסרט השני, שני הצריכים. וואו, מה זה סטיתי? סליחה, בואו נחזור לדבר על הסנדק. אז כל מה שאמרתי לגבי איך בדרך כלל עובדות טרילוגיות קולנועיות, זה בדיוק מה שקרה בסנדק. הסרט הראשון, אף אחד לא ידע אם הוא יצליח, האולפנים היו משוכנעים שהסרט הולך להיכשל, משלל סיבות שכולן מפורטות בסרטוני מאחורי הקלעים, גם פה וגם ברחבי יוטיוב. אתם באמת לא צריכים אותי בשביל לספר לכם מה באמת קרה מאחורי הקלעים של הסנדק. אני כן יכול להגיד לכם שהאולפנים לא האמינו בפרנסיס פורד קופולה, בטח שלא האמינו באל פצ'ינו כשחקן ראשי, ממש לא האמינו במרלון ברנדו בתור דון קורליאונה. בנקודה הזאת ברנדו היה has been מוחלט ואף אחד לא רצה לעבוד איתו, וכל הכוכבים הסתדרו כנגד פרנסיס פורד קופולה בסרט הזה. וכולם היו בטוחים שהסרט הזה, שהיה אמור להיות הצלחה עצומה עד שקופולה לקח את המושכות וליהק
יציאות מאוד מאוד מפתיעות ובאמת עצבן את האולפנים ברמות שאין לתאר. עד הנקודה הזאת כולם היו משוכנעים שהסנדק הולך להיות הסרט הכי גדול שיש, כי הספר היה כזה רב מחר והיה ברור שזה הולך להיות סרט מאוד גדול, ואז האולפנים קיבלו רגליים קרות והתחילו לשים מכשולים לקופולה במהלך היצירה של הסרט, ואף אחד לא ידע אם הסרט הזה באמת יצליח. וואו, כמה שכולם טעו. כמו שכולנו יודעים, הסנדק היה הצלחה עצומה בקטע אחר לגמרי, לא רק בקרב הקהל האמריקאי ובטח שלא בקרב הקהל האיטלקי עליו הסרט מדבר, אלא ממש בכל העולם, תופעה תרבותית שאין לתאר, 1.5 מיליארד אוסקרים, וכולם שאלו את אותה שאלה, מה קורה עם הסרט השני? איך קופולה הולך להמשיך את היצירה העצומה שלו? אז הוא המשיך אותה, ועשה אותה כנראה גדולה יותר וטובה יותר. עכשיו, לפני שנמשיך, אני רק רוצה ככה לזרוק עוד איזה קטנה. הסנדק 2, שהוא באמת אחד מהסיקולים הגדולים ביותר בהיסטוריה, הוא לא סיקוול, צר לי. הוא לא יכול להיכנס לדיון של מהו הסיקוול הטוב ביותר בהיסטוריה, כי הוא חלק שני מתוך טרילוגיה. אולי בתחילת ה-80s אפשר היה לנהל כזאת שיחה, או אפילו בסוף ה-80s, לפני שקיבלנו את הסנדק 3. אבל מה הרגע שהסנדק 3 הגיע וסגר סופית את הסיפור, ולעולם לא יהיה הסנדק 4, לפחות כל עוד קופולה והיורשים שלו בחיים, אז הסנדק 2 הוא חלק שני מטרילוגיה, הוא לא סיקוול אמיתי. הוא כן, אולי החלק השני בטרילוגיה הכי טוב אי פעם שנוצר. זה פשוט מדהים מה שקופולה עשה בסנדק 2. תכף נדבר על כל סרט בנפרד, ואני מראש אומר, לא יהיה לי המון מה להגיד, כי אם ראיתם את הסנדק, אתם יודעים בדיוק כמוני למה מדובר בסרטים כל כך טובים. אני כן אבוא ויגיד, שאני חושב שהסרט השלישי לא מקבל את היחס שמגיע לו. באמת, זה סרט נהדר. הסרט השלישי הוא סרט נהדר, הוא סיום פנטסטי לטרילוגיה. אני חושב בכלל, הסיום שלו הוא אחד הדברים הטובים ביותר שקופולה עשה אי פעם. ואחרי שנים מאוד שכונות, מאוד לא טובות של קופולה כיוצר, מאוד לא מוצלחות ומצליחות, הוא חזר אחורה כאילו לשורשים שלו, החליט לסיים את הטרילוגיה של הסנדק, ומבחינתי, he went out with a bang. אבל, הוא עשה שני דברים ממש לא בסדר בסנדק 3. הדבר הראשון זה שמאיזושהי סיבה, הוא ורוברט דובל או הסתכסכו או נכנסו לאיזה ויכוח על כסף, לא ברור לי מה קרה, רוברט דובל לא חזר לחלק השלישי, וקיבלנו את ג'ון סאבג', שהוא שחקן מדהים, כמחליף שלו באיזשהו מקום, ועם כמה שג'ון סאבג' הוא שחקן באמת נהדר, זה מרגיש מפוספס. זה מרגיש שהיינו צריכים את רוברט דובל בסרט הזה, ולא קיבלנו אותו. והבעיה השנייה, שהיא באמת קשה ובלתי נסלחת, ולא משנה כמה קופולה יחזור וינסה לתקן מחדש את הסנדק 3, כמו שהוא עשה לפני ממש לא המון זמן, עם כאילו שחרור מחדש של הסרט שהוא קורא לו קודה, לא ראיתי את זה, אני לא באמת יודע מה ההבדלים בינו לבין הגרסה המקורית. לא משנה כמה קופולה ינסה לתקן את מה שהוא עשה, הוא לא יכול לתקן את הליהוק הנוראי של הבת שלו. סופיה קופולה היא אולי במאי טובה, ואולי אייקון אופנה כזה או אחר, ואייקון פמיניסטי, וכל הדברים שאפשר להגיד על סופיה קופולה נכונים. שחקנית היא לא, היא מעולם לא הייתה, והליהוק הבאמת מחפיר שלה, לסנדק 3 הוא כנראה מה שהורס לרוב האנשים את הסרט. אני מודה שבאמת לפעמים הוא הורס לי את הצפייה. קשה לי מאוד לראות את הסצנה של סופיה קופולה בסנדק 3, היא פשוט לא שחקנית טובה בשום צורה. עכשיו, מה שבאמת קרה, למי שלא יודע, הוא שווינונה ריידר הייתה השחקנית המקורית שנזכרה לצילומים, עשתה חזרות והייתה אמורה להתייצב על הסט להיות הדמות הזאת, וזה כנראה היה עובד ממש הרבה יותר טוב. אני לא יודע אם טוב באופן כללי, אבל בפירוש יותר טוב מסופיה קופולה. ווינונה ריידר הייתה אחרי רצף של סרטים אחד אחרי השני, והיא התמוטטה פיזית ויש האומרים גם קצת נפשית. היא לא הצליחה, פשוט לא הצליחה להגיע לצילומים, היא לא עמדה בעומס, וקופולה במקום להזעיק כל אחת מ-90 מיליון השחקניות בהוליווד החליט להזעיק את הבת שלו, סופיה, למרות אפס כישורי המשחק שלה ואפס הניסיון שלה כשחקנית,
ולצערי זה באמת עומד לרעת הסרט, וכנראה שזו אחת הסיבות למה הרבה אנשים לא אוהבים את הסנדק 3, או מדברים עליו בצורה שהיא לא פיירית לחלוטין. על זה נוסיף את העובדה שהוא כאילו בא להיות סיקוול לכנראה אחד הסרטים הגדולים ביותר בהיסטוריה, למעשה שניים מהסרטים האלה, הוא פשוט לא עמד בציפיות ולא עמד בלחץ. והיום, ממרחק של 30 שנה, אולי יותר, אני באמת חש בטוח להגיד לכם שאם מנסים בכל הכוח להתעלם מהפרפורמנס הבאמת מחפיר של סופיה קופולה, הסנדק 3 הוא סרט נהדר, והוא סיום נהדר לטרילוגיה המדהימה הזאת. עכשיו, בינינו, אנחנו כבר חברים כאן. מי שצופה בפורמט הזה הרבה זמן, כבר נהיינו חברים, אנחנו פרקטיקלי משפחה, כמו המשפחה בסנדק. מה אני יכול להגיד על הסנדק שעוד לא שמעתם קודם? למען השם, מה אני יכול להגיד על כל אחד משלישיית הסרטים המטורפים והמדהימים האלה? אין לי הרבה, את האמת אין לי. בואו ננסה, בכל מקרה, אולי אני אפתיע אתכם. הסנדק אחד הוא באמת אולי מסרטי הגנגסטרים, המאפיה, הטובים ביותר בהיסטוריה, כי הוא לא מתעסק יותר מדי במה זה להיות גנגסטר ומאפיה. הוא מתעסק בגורל, הוא מתעסק במשפחה. הוא סרט שלחלוטין לוקח את הדיון הפילוסופי של דטרמיניזם ושם אותו על המסך דרך הדמות של מייקל קורליאונה, מי שכל כך רוצה לברוח מהגורל שלו ולא מצליח. השורשים שלו חזקים יותר מהדם, והוא חייב לחזור בעצם למקורות שלו ולנקום את מה שעשו לאבא שלו. ובעצם מייקל קורליאונה, מי שמעולם לא רצה להיות מלך, הופך להיות המלך. זה סרט שכל סצנה בו היא ניצחון קולנועי מוחלט. קופולה מתפוצץ פה, מתפוצץ על המסך כבמאי, כמפיק, כיוצר, כוואו, זה פשוט סרט מדהים. במשך שנים אנשים כאילו ניסו להיכנס בסנדק, נניח על גישה שוביניסטית, לא תופס. הסרט גם נעשה בסמנטיז וגם מדבר על שנות ה-30, השנים בהם השוביניזם היה הפרקטיקה הנפוצה, אז אי אפשר להתייחס לסרט הזה בראייה כזאת. במשך שנים אנשים ניסו להגיד שההתחלה של הסנדק, ה-40 ומשהו דקות, סיקוונס חתונה, הוא ארוך מדי ומיותר. לא נכון, אנחנו צריכים כל שנייה ומילימטר של פריים 140 ומשהו דקות האלה כדי להניח את כל החלקים. קופולה לא ידע שהוא הולך לעשות טרילוגיה, אבל הוא בעצם הרגיש עמוק בפנים שכנראה שיש פה סיפור הרבה יותר גדול. אז כל מה שקורה בשלושת הסרטים בצורה כזאת או אחרת בא ומקבל איזשהו ביטוי ב-40 ומשהו דקות האלה של סיקוונס החתונה שפותח את הסרט, שאגב כמובן נחתך עם כל מיני סצנות ורגעים חשובים לסרט עצמו. אנחנו מכירים את הדמויות, אנחנו מגלים מי הם, איך הם פועלים, אנחנו לחלוטין מבינים את כל מה שהולך לקרות בסרט דרך ה-40 ומשהו דקות של החתונה. ובתוך כל הדבר הזה, קופולה גם מדבר על המורשת שלו כאיטלקי האמריקאי, ומציג לנו את ההוואי האיטלקי, הוואי המאגרים, התרבות הקסומה הזאת שכל כך מרתקת את האמריקאים, מציג אותה כל כך יפה ב-40 ומשהו דקות האלה. בוא נגיד את זה ככה, אם אתם אוהבים את הסופרנוז, כמו שאני אוהב את הסופרנוז, אני ראיתי את הסופרנוז 3 פעמים מההתחלה עד הסוף, ואני חושב שזו סדרת הטלוויזיה הטובה ביותר שנוצרה אי פעם. לא היה הסופרנוז אלמלא החבר'ה הטובים של סקורסזה, ולא היה החבר'ה הטובים אלמלא ה-40 ומשהו דקות האלה שפותחות את הסנדק, שמציגות לנו את תרבות המאגרים האיטלקיים, משולב עם המאפיה, משולב עם האמריקאי המתבולל שזה מייקל ואשתו, ומשולב עם הגנגסטרים. כל הדברים האלה מוצגים לנו בפתיחה המדהימה של הסנדק אחד. אפשר להמשיך ולדבר גם על הליוק באמת פורץ הגבולות של אל פצ'ינו, זה הסרט הגדול הראשון שלו, הוא עשה כמה סרטים לפני, אבל זה הסרט הגדול הראשון שלו. איטלקי אמריקאי, לא יפה תואר, לא לידינג מן אמריקאי בשום צורה, הוא לא ריין אוניל, כוכב עצום באותה תקופה, והוא לא רוברט רדפורד ופול ניומן, והוא אפילו לא ג'יימס קאן שמגלם פה את סני, אח שלו. האולפנים רצו שג'יימס קאן ישחק את מייקל, קופולה כמובן לא הסכים כי הוא רצה איטלקי, אמריקאי, אסלי בתפקיד הראשי, וכולם היו נגד אל פצ'ינו,
מה נסגר איתם? איזה תפקיד מדהים, מדהים, מדהים. וזה עוד לפני הסנדק 2, זה לפני שהוא ממש עשה תפקיד וואו. בואו נמשיך על מרלון ברנדו, כאמור has been מוחלט בנקודה הזאת, טראבל מייקר, שחקן שלגמרי הלך לאיבוד בתוך המתודה של משחק והתאהב לחלוטין בדימוי הציבורי של עצמו ופשוט הפך להיות דיבה בלתי נסבלת על סטים, אף אחד לא רצה לעבוד איתו, קופולה ידע שמרלון ברנדו הוא הדון קורליאון האמיתי, למרות שהוא היה צעיר מדי, הוא עבר המון שעות של איפור כדי להיראות מבוגר כל כך, כן, כולל להכניס שזיפים וספוגים לחיים כדי ליצור את המראה האיקוני הזה, ותשמעו, וואו, איזה תפקיד, כאילו זה פשוט באמת מטורף, וזה לא רק הם, כולם עושים פה עבודה מדהימה. יש לנו פה גם את דיין קיטון בתפקיד אשתו קיי, אשתו של מייקל קורליאונה, ואת ג'ון קזלה, אחד השחקנים הגדולים של ה-70s, ששיחק עם אל פצ'ינו גם באחר הצהריים של פורנות, אגב, יש פרק פה על הסרט הזה, וגם כמובן בסנדק 2, הוא משחק את האח השלישי, את פרדו של מייקל וסני. כולם עושים פה עבודה נהדרת, אבל כאמור מעל כולם מנצח ביד רמה פרנסיס פורד קופולה עם חזון אומנותי בלתי מתפשר. הוא יודע בדיוק איך לעשות את הסרט הזה בצורה הכי טובה. הוא מעמיד פה סצנות באמת איקוניות אחת אחרי השנייה, מרשימות גם ברמת הוויז'ואל וגם ברמת השחזור התקופתי והמשחק, שזה באמת מדהים כשאתם חושבים על זה, כי הסנדק הוא לא רק סרט אולפנים, הוא סרט אולפנים עצום, הוא סרט ענק עם מאות ניצבים וסטים ושחזורים וכל כך הרבה כסף עומד מאחורי הסנדק אחד, ועם זאת קופולה מעמיד פה סצנות אינטימיות וקטנות שמבוססות על משחק ועל ניואנסים, והוא נותן לכל השחקנים את הזמן שלהם ואת החופש שלהם להביא את הדמויות האלה ולברוא אותם כמו שצריך. וואו, באמת וואו וואו וואו. ויש דבר שאני חושב שצריך לדבר עליו בסנדק אחד וגם בשתיים שלא מדברים עליו מספיק, וזה הצילום. כלומר, מה זה לא מדברים עליו מספיק? יש אלפי סרטונים ומאמרים על הצילום, אבל אני מרגיש שבשיח החברי היומיומי כשמדברים על הסנדק לא מדברים על הצילום המדהים של גורדון וויליס. עכשיו, יש סיבה טובה מאוד למה לא מדברים על הצילום של הסנדק מספיק, והיא שבמשך שנים אנשים חוו את הסנדק בווידאו. הם ראו את זה בקולנוע כשזה יצא, ובאז בכל מיני הקרנות סינמטקים, בעותקים שהפילם נשחק, ואז הם ראו את הסרט ב-VHS במשך שנים, גם את הראשון וגם את השני. ולקח המון זמן עד שקיבלנו גרסאות DVD באמת איכותיות, שלא לדבר על גרסאות בלו-ריי מהממות, ב-2K ו-4K ו-8K ו-17K, וככל שעובר הזמן, ההישגים והניצחונות הוויזואליים של הסנדק 1 ו-2 רק הופכים ליותר ויותר ברורים. כי מה שגורדון וויליס עושה ביחד עם קופולה בסנדק 1 ו-2 זה פשוט כאילו, בתור במאי שאוהב מאוד חושך ואוהב קונטרסט ואוהב לראות בצורה ויזואלית את הניגוד בין טוב לרע לבין מוסרי ומושחת, יש כל כך הרבה במאים שאני אוהב שמתעסקים עם התמות האלה בצורה ויזואלית בסרטים שלהם, אבל קופולה עושה את זה בצורה כל כך יפה וכל כך מרשימה וכל כך מהממת בסנדק 1 ו-2 וכל כך מוקפדת גם. יש בסנדק 1 ו-2 סצנות שבאמת זה כמו לראות ציור של רמברנט על המסך. הדרך שבה גורדי וויליס וקופולה ממש בנגיעות מכחול מסרטטים את גבולות הפריים ואיפה יהיה מואר ובאיזה צבעים זה יהיה מואר. שימו לב לצבעים, יש פה חשיבות עצומה מאוד לצבעים. ומי יהיה בפריים באור ומי ייכנס וייצא מהחושך. הכל פה כל כך כל כך מוקפד. באמת, כאילו ליגה אחרת. אנחנו אוהבים לדבר הרבה על הסיום. שוט הסיום של הסנדק, של הדלת שנסגרת על קיי ומייקל מאבד לחלוטין את האישיות שלו והופך לסנדק. זה הסיום של הסרט. יש כמעט 3 שעות שמובילות אותנו לשם ומספרות לנו באמצעים ויזואליים את מה שלא צריך להגיד בטקסט. וזה פשוט, קופולה נמצא פה ברמה כל כך גבוהה של בימוי. והטוב ביותר עוד לפנינו, שזה מה שמדהים בכל הדבר הזה. באמצע שנות ה-70 קופולה כבר היה חלק מהגל החדש שכלל את סקורסזה וספילברג ודה פלמה וכל הבמאים הצעירים שבאו להתפוצץ על העולם ולשבור את החוקים. אבל קופולה הוא זה שכאילו הוביל את החבורה.
היה לו את האולפנים שלו, את חברת ההפקות המאוד כושלת שלו שנקראת American Zeotrope, ומאיזושהי דרך לא ברורה הוא השיג דיל עם האולפנים והם נתנו לו מימון מלא לכל ההפקות האלה. אז הוא עשה ככה את הסרטים הראשונים של לוקאס, והוא ככה מאוד דחף את סקורסזה גם מאחורי הקלעים, והוא קיבל כמובן לעשות את הסנדק, והוא הביא כל כך הרבה יכולת ואינטליגנציה ושנים של לימודים מצד אחד ועבודה על סטים מצד שני בשביל להתפוצץ לחלוטין עם הסנדק. ואחרי ההצלחה הפנומנלית של הסנדק מגיע הסנדק 2, שלוקח את כל מה שעבד טוב בסנדק הראשון, שזה בגדול הכל, לקח את כל זה ועשה את זה גדול יותר, טוב יותר, רחב יותר מבחינת הסקופ, עמוק יותר מבחינת לצלול הנפש של הדמויות, עם הברקה נרטיבית משוגעת לחלוטין. הסנדק 2 בעצם מציג לנו שתי דמויות, בשביל להמשיך את הדיבור על דטרמיניזם, גורל ומשפחה ואיך אתה לא יכול לברוח מהעולם שלך. מה שקופולה עושה הוא חוזר אחורה בזמן לספר לנו את האוריג'ן סטורי של דון קורליאונה, בלי מרלון ברנדו כמובן, וקופץ לעתיד להמשיך את הסיפור של מייקל קורליאונה, הבן שלו. ומי שמגלם את דון קורליאונה הוא לא אחר מאשר רוברט דה נירו. עכשיו, הנה אני הולך להפתיע אתכם ולהגיד משהו שהוא כל כך לא מיינסטרים. עם כמה שדה נירו עושה פה עבודה נהדרת, נהדרת, באמת, הוא עושה עבודה מדהימה בסנדק 2, הוא לא הדבר הכי טוב בסרט, ואני גם חושב שזה רחוק מלהיות התפקיד הכי טוב של דה נירו, ולו רק כי דה נירו מביא לפה את כל היכולות שלו והרגישויות שלו וכל מה שהופך אותו לכוכב שהוא, הוא מביא לפה. אבל בסוף הוא עושה חיקוי של מרלון ברנדו. נכון, הוא לא מתנהג בדיוק כמו ברנדו והוא לא מחקה את הפרפורמנס שלו אחד לאחד, אבל הוא ראה מה ברנדו עשה והוא לקח את מה שהדמות הזאת ייצגה ועשה אותה מחדש צעיר יותר. זה מרשים, זה מהמם. אותי זה קצת פחות מרשים מתפקידים מדהימים אחרים שדה נירו עשה, לדוגמה צייד הצבעים או השור הזוהם או נהג מונית או איך כל אחד מהתפקידים המדהימים של דה נירו. הסנדק 2 הוא עבודה מעולה שלו, אבל מי שלוקח את הסרט מבחינתי זה כמובן אל פצ'ינו, שממשיך את המסע של מייקל קורליאונה אל תוך הצד האפל. הפעם סני כבר לא איתנו, אז יש לנו את היחסים שלו עם פרדו, עם האח השני, וכן, כל מי שראה סנדק 2 יודע בדיוק על מה אני מדבר ולאן זה הולך ולאיזה טרגדיה אנחנו הולכים. וזאת לא הטרגדיה היחידה בסרט, מייקל חווה פה לא מעט טרגדיות בסרט, וזה כאמור אפי ומונומנטלי ומרחיב את היריעה של הסרט הראשון לעוד כל מיני לוקיישנים ברחבי ארצות הברית וברחבי ההיסטוריה, ועם זאת כאמור צולל פנימה לתוך הנפש של מייקל, לתוך הנפש של ויטו, של אבא שלו, ובעצם יוצר קשר ביניהם שמראה איך הבן מעולם לא יכול היה להימלט מהגורל שהאבא שלו הוריש לו. והסרט גם שואל שאלות, למה זה קורה? איך אפשר לברוח מזה? האם זה טוב? האם זה רע? זה סרט כל כך עמוק, כל כך גדול, כל כך אינטימי. עוד פעם, קופולה עושה פה עבודה כל כך מדהימה ב... לעשות משהו שהוא אופראי, כמו שקופולה אוהב, אז הוא אופראי מצד אחד, ומצד שני הוא קאמרי, הוא ארבע כלי נגינה, הוא הכי קטן שאפשר, הוא הכי אישי שאפשר. יש פה סצנות עצומות וסיקוונסים עצומים, שבסוף מתנקזות לשני אנשים מדברים, והחלופת דיאלוג האינטימית שלהם. הסנדק 2 הוא פשוט ניצחון עצום של קופולה, שוב של גורדון וויליס, של כל הקאסט. זה סרט מדהים, באמת סרט מושלם. אין לו שנייה אחת מיותרת, תראו לי אחד שיכול להתווכח איתי על זה. קדימה, את או אתה רוצים להתווכח איתי על זה? בואו כאן למטה בתגובות, ייתכן ולא נגיע אי פעם לעמק השווה. הסנדק 2 הוא פשוט מאסטרפיס. והסנדק 3 הוא סרט לא רע בכלל. כאמור, הוא סרט טוב מאוד, הוא כאילו סרט שמתרחש כאמור כמעט 20 שנה אחרי, או 30 שנה אחרי הסנדק השני. הוא מתאר את מייקל בערוב ימיו, הוא בעצם מסיים את ההקבלה, ההקבלה המוחלטת בין מייקל לאבא שלו. מייקל כמו אבא שלו, אכול חרטות, רוצה עתיד טוב יותר לילדים שלו, הוא רוצה להשאיר את המסורת הזאת מאחוריו, הוא רוצה לצאת מהעולם הזה כאדם שחיפר על החטאים שלו. וכמו בכל טרגדיה יוונית או איטלקית, זה כמובן הגורל. שוב, קופולה חוזר פה לדבר על גורל, הפעם מנקודת מבט אחרת,
אבל הגורל לא ייתן למייקל לברוח מהטעויות של עצמו ובעצם ממה שהגורל הכתיב לו, ולא משנה כמה הוא ינסה ולא משנה כמה הוא מוצא לעצמו דמות בן חלופי, שזה אנדי גרסיה, כאילו אמור לגאול את מייקל מהחטאים שלו דרך התהליך שלו, כל הדברים האלה ברור לנו מהשנייה הראשונה של הסרט שמייקל לא יצליח, הוא הולך להיכשל. קופולה באמת שואל, האם אתה יכול לברוח מהגורל של עצמך? והוא לא נותן פה תשובה, כי הוא מדבר פה על משהו חשוב יותר. אתה לא יכול לברוח מלשלם על הטעויות שעשית. וזה דבר אחד להגיד שאתה לוקח אחריות, זה דבר אחר להראות איך אתה לוקח אחריות. וגם אם מייקל לקח אחריות על כל מה שהוא עשה, יש דברים שאי אפשר לחפר עליהם, ויש דברים שהגורל לא ייתן לך לברוח מהם. והסנדק 3, אני שוב אומר, הליהוק של סופיה קופולה נוראי, וההחלפה של רוברט דובל לא באמת עובדת. ויש מצב שבגרסת הקודה, הגרסה החדשה שקופולה הוציא ממש עכשיו של הסנדק 3, אולי הוא משפר משהו בקצב של הסרט, אני לא יודע, עוד פעם, אני לא ראיתי את קודה, כי בעיניי אין סיבה לחזור לזה. ברגע ששלושת הסרטים נכנסו למארזים של DVD שיש לי פה מאחורה ובלו-ריי, ובעצם התאפשר לי לראות אותם אחד אחרי השני ברצף באיכות טובה, מבחינתי that's it. ייתכן וקודה היא באמת גרסה טובה יותר, מכל מה שקראתי היא לא. אם מישהו פה אגב ראה או ראתה את הסנדק 3 קודה, אני אשמח לשמוע מה אתם חושבים וחושבות כאן למטה בתגובות. תנו עדכון אם זה באמת כל כך שונה מהגרסה המקורית. אני גם חייב להודות שלמרות כל הבעיות של הגרסה המקורית, הסיום שלה, שהבנתי שקופולה קצת שינה בקודה, הסיום של הגרסה המקורית הוא נהדר בעיניי. באמת סיום מדהים, מדהים, מדהים. אולי שווה את כל הסרט. יש שם, מי שראה יודע בדיוק, יש שם איזשהו קאט אחד שוואו, וואו, וואו, באמת. כאילו קופולה באיזשהו מקום רצה כזה להגיד לעולם, אוקיי, אני עושה את הסנדק 3 ואתם יודעים שזה הולך יוצר טוב ויד הידה, אבל אני רוצה להזכיר לכם למה אני כזה במאי גאון וטוב, אז קבלו את הקאט הזה. וואו, באמת אחד הקאטים הטובים ביותר. שוב, מי שראה יודע בדיוק על מה אני מדבר, לטובת מי שלא ראה, אני לא מדבר על זה ספציפית כי אני לא רוצה לעשות ספוילרים מיותרים. ואגב, עוד סיבה למה אני לא רוצה לראות את קודה, כי יש לי גם את אלה, אבל בזמנו קופולה ערך מחדש את הסנדק 1 ו-2 וקרא לזה The Godfather Saga. הוא עשה את זה לקראת היציאה של הסנדק 3, ומה שבעצם הוא עשה זה הוא ערך את 2 ו-1 בדרך כרונולוגית, כלומר הוא לקח את החצי של ויטו קורליאונה מהסנדק 2, שם אותו ראשון, אחריו את כל הסנדק 1 ואז את החצי השני של הסנדק 2, ועשה בעצם את כל הדבר הזה בצורה כרונולוגית. ואת זה ראיתי לפחות פעמיים, היה לי את זה בווידאו, וראיתי את הגרסה הזאת לדעתי פעמיים, מההתחלה עד הסוף, ואז גם ראיתי את הסנדק 3. עכשיו אני חייב להודות, זה מאוד מעניין, באמת שזה מעניין, זה לא משנה בשום צורה את האוברול הרגשה שאתה מקבל מלראות את הסנדק, אבל זו חוויה צפייה מאוד מעניינת, זה ניסוי מאוד מעניין. כלומר, חלק מהכוח העצום של הסנדק 2 נובע מהטריק הנרטיבי הזה של חצי אחד בעבר, חצי שני ממשיך את החלק הראשון, זה עושה קצת בלגן בזמנים, וזה מאוד מאוד מעניין ומרגיש מאוד מהפכני, בטח שבזמנו, לראות ככה חלק שני. ולראות אותם כרונולוגית אחד אחרי השני, כמו שקופולה עשה, זה גם חוויה לא פחות מעניינת מאשר האי. אז לאור העובדה שחוויתי את הסנדק מההתחלה עד הסוף, גם בדרך הרגילה וגם בצורת הסנדק סאגה, פשוט לא מעניין אותי לראות מה כרגע קופולה עשה בסנדק 3 קודה, או איך שלא קוראים לזה. וגם מי שצופה בסרטון, בפורמט הזה יודע שאני לא תמיד אוהב לחזור לגרסאות במאי מאוחרות. אין לי בעיה כבמאי בעצמי עם גרסת במאי, כל עוד היא יחסית קרובה לגרסה המקורית, באזור ה-10 שנים. כי זה מראה לי שהבמאי הלך עם איזושהי חרטה וידע שיש לו סרט טוב יותר, ובשנייה הראשונה שהוא יכל, הוא חזר אחורה והוציא לעצמו גרסת במאי כי נתנו לו משהו כזה. דוגמה טובה היא גרסאות הבמאי של ג'יימס קמרון, שתמיד יותר טובות מהגרסאות הרגילות, ובדרך כלל מי שעומד מאחורי הגרסאות הרגילות הוא קמרון בעצמו, שיודע שהגרסה ארוכה מדי לקולנוע, אז הוא מוציא גרסה טובה, נהדרת, שתביא את כל הכסף שבעולם, ואז הוא הולך ומוציא את גרסת הבמאי שהוא פשוט לא יכול היה להוציא במקור.
אז גרסאות הבמאי של קמרון בדרך כלל טובות יותר מהגרסאות המקוריות, ובגלל כל נושא ההום וידאו והסטרימינג ואורך של סרטים והלימות וכל השיקולים האלה, הרבה פעמים יש גרסאות שיוצאות לקולנוע שהן סבבה, ואז יש גרסאות שנקראות Unrated או Unrated Director's Cut, שזה בדרך כלל גרסאות שארוכות בדקה ולפעמים אפילו בעשר דקות, וכמעט תמיד הן טובות יותר מהגרסה שראינו בקולנוע. זאק סניידר אגב הוא דוגמה נהדרת למי שהגרסאות במאי שלו תמיד יותר טובות מהגרסאות שיוצאות לקולנוע, שהן גם ככה ארוכות ומונומנטליות. אז גרסת הבמאי שלו היא בדרך כלל ארוכה בלפחות חצי שעה, ותמיד היא טובה יותר. זה היה נכון בוואטשמן. רגע, עזבו, אני מה זה סוטה? הלכתי פה לסרט אחר לגמרי. אני עוד אעשה סרטון על היחסים שלי עם זאק סניידר, וחלילה שלא תחשבו שאני משווה את זאק סניידר לפרנסיס פורד קופולה. אני לא. למרות שאפשר לדבר על זה בהקשר האופראי, אבל לא ניכנס לזה, חברים, בבקשה. אל תמשכו אותי בחזרה בדיוק כמו שמשכו את מייקל בחזרה לעולם המאפיה. חברים וחברות, תודה רבה לכם שהייתם איתי בסרטון על הסנדק, טרילוגיה מושלמת, מדהימה. למרות הפגמים של חלק 3 עדיין, בהנחה ותמיד השלישי פחות טוב, הסנדק 3 היא אולי הטרילוגיה הטובה ביותר בכל הזמנים. בואו נראה מה אתם חושבים וחושבות על זה כאן למטה בתגובות. אמרתי מראש, אין לי הרבה מה להגיד על הסנדק שלא נאמר לפניי, כי באמת כל כך הרבה דיברו על הסנדק מכל אספקט אפשרי, גם במאמרים, גם בסרטונים, גם בסופרנוס, גם בכל הסדרות האחרות שאתם אוהבים. לכם יש כל כך הרבה מה להגיד על הסנדק 1, 2 או 3. אלה סרטים מדהימים ומושלמים. באמת שהדבר היחידי שאני יכול לתרום לדיון הזה זה לבוא ולהגיד למי שלא שם לב לזה, או למי שלא חווה את הדיון הזה עד היום, זה לבוא ולשים ככה פנס גדול מלא בקונטרסט ולעשות עבודת תאורה מאוד קונטרסטית בשביל לבוא ולהגיד שהצילום של הסנדק 1 ו-2 הוא באמת וואו. עכשיו לא סתם אני אומר 1 ו-2, כי כשהגיע 3 כבר דיברו על הצילום של 1 ו-2, וכבר באמת קופולה הגיע לשלישי חמוש באמצעים טכנולוגיים שגם לא היו לו בשעתו. אז השלישי מרשים, אבל הרבה פחות מרשים מהראשון והשני, לפחות אותי, כמישהו שמאוד אוהב חושך בצילום שלו ומאוד אוהב לראות את המשחקים האלה, וכאמור את הדיון הפילוסופי-תיאורטי מתבטא גם בצורה ויזואלית. וזה מה שקורה בסנדק 1 ו-2 דרך הצילום המדהים של גורדון וויליס. אז תודה רבה לכם שהייתם איתי בסרטון על טרילוגיית הסנדק, שהיא ככולה מקום 12 ברשימת 100 הסרטים הטובים ביותר בהיסטוריה שלי. אם אתם נהנים מהתוכן הזה ונהנתם מהפרק הזה ומהסרטון הזה ואתם רוצים להמשיך את המסע ואולי לחזור אחורה ולראות עוד מה יגיע בהמשך, תנו איזה לייק, תנו איזה סאבסקרייב, זה רק יעזור לסרטון הזה ולערוץ לצאת החוץ על האלגוריתם של יוטיוב, ולגרום לעוד אנשים שמעולם לא חוו את הצלקת הנפשית המהממת שנקראת צפייה בסנדק 1-3 ברצף, אולי זה שכנע אותם לעשות את זה בעקבות המעשים שלכם, כי למעשים יש השלכות והגורל אי אפשר להתחמק ממנו, ועד הפעם הבאה תראו סרטים ותהיו נחמדים. תודה רבה.